מאז ומעולם אפשר להגיד שיינות של יקב יתקין היו טבעונים. במשך ההיסטוריה השתמשו במגוון של חלבונים מדם שברים ועד אלבומין, חלבון לבן של ביצה, כדי להפוך יינות אדומים ליותר רכים. היין עלול להיות קשוח מדי לשתייה, בעיקר כשהוא צעיר, אז אנחנו יכולים להוסיף כמות קטנה של חלבון, בעצם יכול לגלח את הזיפים או להוריד את החלקים היותר ריאקטיביים ויותר אגרסיביים במרכיב הזה ביין. זה בעצם לרכך את היין, לעשות אותו יותר מוכן לשתייה. ביקב יתקין אנחנו לגמרי מדלגים על השלב שבו משתמשים בחלבונים בייצור יין. אני חושב שזה עניין של הקפדה בתהליך. ככל שאיכות חומר הגלם גבוהה יותר, אתה תצטרך לתקן פחות. אחת מהאבני הדרך הכי חשובות שלנו זה שימוש בחומרי גלם או בענבים בעצם איכותיים מאוד, לכן אנחנו פחות צריכים לתקן או להוסיף או להוריד, ואנחנו לא משתמשים בחומרים האלה. מאז ומעולם אפשר להגיד שיינות של יקב יתקין היו טבעונים.